בשביל מה צריך כסף? לשלם. על מה למשל? על כל הדברים, צעצועים, קישוטים, לשלם על אוכל, לשלם על צלחות. על צלחות? כן, קונים צלחות גם. נכון. וקונים גם סבונים, צריכים לשלם על סבונים. כן. צריכים לשלם על מיטות. ועל שירותים חדשים. ועל טלפון חדשים. ומקלחת חדשה. והכי טוב לשלם על בית חדש. נכון מאוד.